אוקיי גייץ, בחלק הזה אנחנו ממשיכים לדבר על Compute Vision, והפעם נלמד על מודל בשם SAM2 מבית מטא. למעשה המודל הזה מודל שכבר קיים כמה שנים, אבל הוא לאחרונה מאוד השתדרג עם הגרסה 2.1. שימו לב, המטרה שלו בעצם זה לסמן אובייקטים, לסמן בתמונות, בווידאו. אז יש להם אתר בהחלט נהדר, ויש לנו גם את המאגר בגיטהאב. שימו לב, זה המאגר החדש, מי שמכיר את המודל הקודם. יש לנו פה את כל ההנחיות איך להשתמש בו. אנחנו ככה נלמד את הבסיס היום לסימון תמונות, ושימו לב, המטרה בעצם של המודל הזה זה לקחת תמונה מסוימת, ליצור עליה מסכה, ואז עם המסכה הזאת אנחנו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים. לדוגמה, מי שקצת מתעסק בגרפיקה, אז אני יכול לקחת בן אדם ולעשות מסכה על האדם, ואז נגיד למחוק את הרקע או למחוק רק את האדם מהתמונה. בהמשך מתקדמים מזה לעוד כמה דברים, ואחד מהיתרונות שלו זה שהוא גם יכול לעבוד על וידאו, על זה נדבר בחלק הבא. זה משתלב בצורה מדהימה עם PyTorch, אחרי הכל שתיהם מבית מטא, ככה שאנחנו יכולים להשתמש בהם אצלנו בעבודה ביחד עם יוגו, ביחד עם מודלים אחרים, ביחד עם מודל שאנחנו בעצמנו בנינו, ואנחנו גם נדגים את זה בסרטון הזה, איך משלבים ביניהם. שימו לב, אפשר להוריד למעשה את המודלים שיש לנו כאן. אני משתמש כרגע בגרסה הטיני, בגלל שאני משתמש כרגע לוקלי עם CPU. חשוב להדגיש, מי שנתקל בבעיות עם הפעלת CPU, אז אני אדגים גם פה איך פותרים את זה. היה עד לא מזמן, באמת לא היה ניתן להריץ עם CPU, היינו צריכים לעשות תהליך מאוד מורכב. לאחרונה הם שדרגו את זה, ככה שהבעיה הזאת נפתרה, אפשר להריץ את זה גם על CPU, אם אין לכם איזה GPU מיוחד. כמובן שמומלץ, אם יש לכם כן ב-GPU, אז להשתמש בקודה וכן הלאה, וככה זה ירוץ בצורה הרבה יותר טובה. כדי להתחיל לעבוד עם זה, מה שהם ממריצים כאן, ומה שגם אני ממריץ, להוריד פשוט את כל המאגר. אפשר לעשות git clone, אפשר להוריד את זה ידני, אם אתם אוהבים לעשות ככה, ואז להיכנס לתיקייה, בתוך המאגר יש לנו תיקייה בשם SAM2, ואז פשוט להתקין כל מה שזה נדרש. אחרי שביצעתם את ההתקנה, אפשר לעבוד ב-VS Code ולמעשה להשתמש בספרייה הזאת. אז כל הקטע שאתם רואים כאן, למעשה זה חלק מהמחברת שהמפתחים בעצם של SAM2 בעצמם כתבו, ולכן את החלקים האלו באמת אפשר להריץ אותם כמות שהם, לא צריך להסתבך יותר מדי. אז אנחנו בסך הכל נריץ את זה בצורה כזאת. שימו לב, ציינו מקודם שיש לנו מגבלה של שימוש על ה-CPU, כרגע זה טופל, אז כל מה שאני צריך להגדיר, בינתיים נגדיר משתנה. אפשר להגדיר device CPU, במקרה שלי אין לי GPU על המחשב הספציפי הזה, אז אני חד משמעית CPU. כמו שאתם יודעים, בדרך כלל ב-PyTorch, אז אומרים בגדול, CUDA, if is a variable, ואם לא, אז CPU. בקרה שלנו זה לא רלוונטי. עכשיו שימו לב, הקוד הזה אנחנו לקחנו אותה גם מהמחברת שמה של מטא, בסך הכל תעתיקו, אבל את המקורות, את הצ'ק פוינט, תציינו בעצם לאיפה הורדתם את המודל שלכם, ואת הקונפיגוריישן, זה גם כן יש לכם את זה בתוך המאגר שהורדתם. אחר מכן בונים את המודל ובונים את הפרדיקטור, שזה אובייקט מאוד מאוד חשוב. במקרה שלנו זה image פרדיקטור, אנחנו בהמשך נדבר על וידאו, על אוטומטיקה, שזה דברים קצת יותר מתקדמים. אז כל מה שאנחנו צריכים זה רק להריץ את הקוד הזה. עכשיו אנחנו נריץ גם את זה, ובסך הכל מה שיש לנו כאן זה פונקציות שאוטוטו נשתמש בהן, בעיקר בפונקציה הזאת show mask, שזה בעצם להראות את המסכות. עכשיו אנחנו לצורך הדוגמה הזאת נשתמש כאן בתמונה של פרח שנמצאת אצלי במחשב מאיזה דאטה סט, לא יודע בדיוק איפה. זה למעשה בעצם התמונה, רק כדי שנראה את התמונה הזאת בצורה ויזואלית. אוקיי, אז זה התמונה. אנחנו רוצים בעצם לסמן רק את הפרחים, אז מי שמכיר פוטושופ, אז במקום לסמן ככה, לעבור ממש על הקו ולסמן, למעשה המודל הזה יזהה את כל התמונה ויסמן אותה בפעם אחת. זה למעשה המטרה בחלק הזה. אז כאן במקרה הזה אפשר למחוק. עכשיו שימו לב, אנחנו עובדים עם NP-ARRAY, ולכן אנחנו ממירים את התמונה הזאת למערך של NumPy, וזה למעשה ככה התמונה בעצם אמורה לראות. אם נראה את השייפ שלה, לדעתי לא גדולה מאוד. כן, היא לא גדולה, 219
320 RGB. וכאן כמובן אנחנו יכולים לראות אותה ככה אצלנו בדף שלנו. עכשיו שימו לב לשורה הזאת, הגדרנו מקודם אובייקט בשם Predicator, הוא אמור לקבל image, והוא אמור בעצם למעשה לעבד אותה, לכן הוא צריך להכין את התמונה לעיבוד, חשוב מאוד, זה שלב קריטי. אז הבאנו לו את ה-first image, ניתן לו זה, ייקח איזה 2-3 שניות, ואז התמונה בעצם נכנסה לעיבוד. עכשיו מה אנחנו בעצם עושים? שימו לב, יש כאן כמה גישות, איך להגיד בעצם למודל איזה אובייקט לסמן. אז גישה אחת היא לסמן נקודה, כבר נראה איך אנחנו עושים את זה, מסמנים נקודה, ואז אומרים לו תמצא אובייקט שנמצא באזור הנקודה הזאת, יש אפשרות גם לסמן 2 נקודות, זה מגדיר את הדיוק כמובן, יש גם אפשרות גם יותר, אפשרות נוספת זה לסמן ריבוע, ליצור ריבוע מסביב לאובייקט, ואז להגיד לו את האובייקט שאתה מוצא בתוך הריבוע הזה, אותו תסמן, שוב זה מאוד רלוונטי כשיש הרבה אובייקטים בתמונה, ואני רוצה לסמן אובייקט מסוים מתוך כולם, אז זה רלוונטי עכשיו, כדי להגדיר את התמונה, אנחנו צריכים למעשה להגדיר לו input point ו-input label. שימו לב, האובייקט הזה בעצם אובייקט שעובד מאוד על פרומפטים, כמו שאנחנו מכירים ב-ChatGPT וכאלה, נותן לו פרומפט ואז הוא מגיב, אותו רעיון, רק אני לא נותן לו באמת טקסט, אלא אני נותן לו בעצם, האינפוט שלו זה או נקודה או בוקס, כלומר או קופסה, במקרה הזה אני הגדרתי לו נקודה, כבר נראה איפה היא תמוקם, ואחד זה אומר הפרונט או הבק, אני במקרה הזה רוצה את הפרונט, נכון, אני רוצה את האובייקט שמעל, אז הלייבל הוא 1. וזה למעשה הפרומפט בעצם שהמודל הזה אמור לקבל. עכשיו בואו נראה איך המודל בעצם, איפה הנקודה הזאת הולכת להיות ממוקמת. אז שימו לב, ממש הולכת להיות ממוקד במרכז הפרח, יש לנו פה את המדדים, אתם יכולים ככה די בקלות למצוא, או כל תוכנה שמציגה לכם איפה בדיוק הסמן של העכבר נמצא, יש המון תוכנות חינמיות כאלה ברשת. וכאן שימו לב, כל מה שאנחנו עושים בעצם בחלק הזה, אנחנו משתמשים בפונקציה שנקראת predict, והיא כבר מקבלת את הפרומפט שלנו, שזה ה-input pod וה-input label. במקרה שלנו אני מחזיר multi-mask output, זאת אומרת כמה מסכות, ואז אני אציג אותם בשורה כמו שכבר תראו, אבל במצבים מסוימים אני אציג רק אחת, הכוונה היא את הטובה ביותר מבין כולם, וכבר נעשה גם את זה. בואו נלך בינתיים על הגישה הזאת, ואז אני משתמש ב-show mask, זה פונקציה שמקבלת את ה-image, את ה-mask, score, את ה-input בעצם שלנו, שזה הפרומפט, ואז שימו לב, היא בעצם צובעת לנו במסכה, זו המסכה הראשונה, היא מקבלת את הניקוד הכי גבוה, לכן מבחינתי הרלוונטית, יש פה מסכות שהן, כמו שאתם רואים, פחות מוצלחות, אז אנחנו כמובן נעדיף בעצם את המסכה עם הניקוד הגבוה ביותר. אז אחרי שמצאתי לדעתי את המסכה של הפרח, כרגע אני רוצה למעשה לשמור רק את הפרח בלי הרקע שלו, כן, להסיר את הרקע, לשמור רק את מה שנמצא בתוך המסכה, ועד ככה לראות שבאמת הבחירה הייתה מוצלחת. אז כדי להבין איך זה הולך לעבוד, אנחנו בעצם למעשה לוקחים את המאסק ובמקום האפס, כי זה המסכה הטובה ביותר כמו שראינו. שימו לב, אנחנו רואים פה מספרים במקרה הזה שהוא רק אפסים, אבל זה לא רק אפס, למעשה המסכה מורכבת, היא רצה על כל התמונה. איך אני יודע שהיא רצה על כל התמונה? אתם יכולים לראות שהשייפ שלה הוא 219-320 כגודל התמונה, ובמקומות שהמסכה נמצאת, הערך יהיה 1, והפיקסלים שהמסכה לא נמצאת, זה יהיה 0. וכאן אנחנו יכולים למעשה לראות את זה, שיש לנו פה את המיקומים שבהם זה כן, המאסק אכן שווה ל1. ואז לפי התפיסה הזאת, כל מה שאנחנו רוצים לשמור רק את התמונה, אז אני צריך בעצם למעשה ליצור תמונה על בסיס המסכה, כלומר רק במקום שהמסכה היא 1, את החלק הזה של התמונה אני מייצר, ואת החלק השני אני פשוט לא מייצר, עושה אותו למעשה שקוף, ואז יישמר כ-PNG בפורמט RGBA. אז כאן אתם יכולים לראות את הקוד שעושה את זה, קוד די פשוט, ושוב אפשר להשיג את כל הקוד הזה מגיטהאב, כפי שכבר יש את הקישור שם. ועד אחר השמירה, שימו לב, הוא אכן גזר לי את כל הרקע ונשאר לי רק התמונה, ואפשר באמת לראות שהגזירה די סבירה, ושוב, זה המודל הננו, המודל הקטן ביותר, אם אתם רוצים מודלים גבוהות יותר, אז אפשר לעבור למודלים חזקים יותר. עכשיו נעבור לעוד שיטת סימון, שבהרבה מצבים היא מוצלחת ביותר, היא הרבה יותר מדויקת, בעיקר כשהאובייקט מורכב מצבעים יחסית קיצוניים.
אפשר בעצם לעשות סימון של קופסה. אז יש באמת לא מעט תוכנות שאפשרות לזה, שזה גם שירות מקוון בחינם והכל. יש תוכנה באמת בקוד פתוח שאפשר להוריד אותה מגיטהאב, והיא עושה, היא למעשה נועדה דווקא בשביל יוגו, לייצר כל מיני תוויות, אבל אפשר פשוט לייצר ריבוע, ואז סביב הריבוע אני יכול לייצר את זה ל-XML, ואז ככה לקבל למעשה את הערכים של XY, כלומר את מבנה הריבוע סביב התמונה. אפשר גם עם פוטושופ, מי שמכיר, וכן הלאה, כל תוכנה יכולה לעשות את זה. אבל במקרה שלי זה הערכים בעצם שנכונים לתמונה הזאת, לפי הריבוע שיצרתי שם. אז זה למעשה ריבוע שמקיף את הפרח, רק נשים לב באמת שהשייפ שלו נכון, כן, כזה צריך לוודא את זה, כי אנחנו רואים את זה בעיניים. אז זה 4 וזה למעשה המבנה של הריבוע. עכשיו אנחנו נרצה לסמן את הריבוע קודם כל, ואז לראות איך הוא יוצר מסכה בהתאם. אז שימו לב, זה למעשה התמונה כמו שאתם מכירים כבר. עכשיו, כדי לייצר את הריבוע, אז יש כאן פונקציה שנקראת showbox, שכמו שהראיתי בהתחלה, זה חלק מהמחברת שמטה הכינו כבר. מה שזה אמור לקבל בוקס, אז בוקס שווה בוקס, כלומר את הקופסה שאנחנו בעצמנו הכנו, והוא מקבל עוד AX, זה PLT, ובסך הכל אנחנו מריצים את זה ככה, ואז הקופסה בעצם שיצרנו, על פי הפונקציה שלהם, יצרה בעצם את הריבוע הזה. אז הנה כאן אנחנו רואים שהפרח הזה מסומן בריבוע שיצרנו, והסימון הוא אכן נכון. ואז די דומה למה שעשינו מקודם, למעשה הפרדיקט, אני לא צריך את הפרמטר השלישי, ולכן עשיתי אותו ככה, ואני לא הולך להשתמש בו, אבל פרדיקט, ואז אני בעצם מקבל הופך את כל הקופסה, ומקבל את המאסק והסקור, ובמקרה הזה עשיתי, בלי מוריטי מאסק אאוטפוט, יש לי מסכה אחת וזה מספיק לי, אני אשתמש כמובן בטובה ביותר, ואז מה שנעשה זה show masks, עכשיו הוא אמור לקבל image, זה image יש שווה ל-first image, ככה החלטנו לקרוא לה, masks יש שווה וסקור, מה שחשוב לנו כאן זה הבוקס, רק כשאנחנו מריצים, אז יש לנו כאן גם את הריבוע, והפעם נוצרה לנו גם המסכה. כמובן, באותה מידה שעשינו קודם, נוכל לשמור ובעצם לוודא את רמות הדיוק שלה וכן הלאה. ואתם יודעים מה, במקום ככה לשמור את התמונה ולפתוח, אז בסך הכל אפשר להציג אותה רק לצפייה, פשוט בלי לשמור אותה, וככה היא תוצג, או להציג אותה פה עם פיגר, וזה למעשה בעצם התוצאה של התמונה שלנו. וכעת נעבור לנושא אולי טיפה יותר מאתגר, אבל מאוד מאוד שימושי בכל התחום הזה של הסימון תמונות, שהפעם אנחנו בעצם נרצה לקבל את האינפוט, לא בסימון ידני של הריבוע, אלא כתוצאה ממודל אחר שייתן לנו את האינפוט הזה. לצורך הדוגמה, כן, מה הכוונה? לצורך הדוגמה יש לי עכשיו מודל יוגו שאמור לחזות בן אדם, ואז הוא יסמן לי ריבוע, כמו שראינו בסרטון של יוגו, יסמן לי ריבוע סביב האדם, והריבוע הזה בעצם זה יהיה האינפוט בשביל סם 2 כדי ליצור את המסכה הזאת. אז בשביל זה הכנתי פה איזו תמונה של בן אדם שנמצא, כבר נראה, ואמרתי אותה ל-NP-Array, והפעם נריץ את זה, אנחנו כבר מכירים איך המנגנון הזה עובד, כן, הרצנו יוגו, ואז ראינו בעצם את התחזית, ואפשר לקפוץ ישר לראות את התמונה, שיש פה איזה אדם ככה שמסומן, וכמו שראינו בסרטון של יוגו, אני יכול עכשיו כרגע לקבל ריזולט במקום ה-0. עכשיו, יש לנו כאן בוקס ואז XY. עכשיו, אם אני אעשה את זה ככה, אז אני מקבל טנסר של 3, ולמעשה אני צריך את הראשון, כי הוא בעצם מבחינתי החשוב. אז ככה שזה בעצם למעשה האינפוט שיהיה למודל שלי, כי זה בעצם למעשה האדם שמסומן בתמונה. ובואו נראה אם אכן הקופסה שלנו נכונה, אז נראה אם באמת זה יצא, אז הנה זה האדם, וככה הוא מסומן על ידי הסימון הזה. וכמו שעשינו מקודם, החלק הקריטי זה predicator set image. לאחר מכן המאסק והסקור, אז פה יש לנו את המאסק, כמו שאתם יכולים לראות. ואז למעשה בואו נציג את המאסק ונראה איך התוצאות. אז זה למעשה הסימון של האדם, וככה האדם בעצם נשמר.
אפשר לראות את אותו קוד שעשינו מקודם, וככה נראה רק את האדם בלי הרקע. שימו לב, כתבתי כאן עוד קוד שהוא בעצם עושה את הדבר ההפוך, כלומר מציא רק את הרקע בלי אדם. כל מה שאנחנו צריכים לעשות, בסך הכל לעשות, זה להפוך את המסכה, כן? כי ה-0 ל-1 ו-1 ל-0, ואז אפשר לראות שכאילו נוצר רק הרקע בלי האדם עצמו, וככה המודל סימן בעצם את האדם. כן, סתם מקרה שימוש, אולי אפשר לשקול גם כן, אם אתה רוצה לטשטש פני אדם בלבד בתמונה, אז הנה, יורו אמר לי איפה האדם, ואז השגתי את הריבוע, ואז הוא סימן את האובייקט, ואז אני יכול להגדיר פה פיקסל סייז, כלומר, אני מבצע ריסייז על בסיס הפיקסל סייז, כלומר אני אהפוך את החלק הזה בלבד למפוקסל. ואם אנחנו נריץ את זה, נראה, וזה ככה יצא לנו, אנחנו כמובן יכולים לשחק עם הפיקסלים ופה ולפה. אם אני אעשה רק 10 פיקסלים, אז התמונה, לדעתי עדיין תהיה ניתנת לזיהוי, אז זיהוי קלוש יותר, אבל אם אני אעשה חיצוני ל-40 פיקסלים, אז בכלל התמונה הולכת לראות ככה, אבל למעשה הכל מבוסס על זה שיש לנו כאן את הסימון של האדם, על ידי הקופסה שהגיעה מיורו. וכמובן אתם יכולים לשחק עם זה, פה עשיתי רק סתם למצוא, לסמן איזה קו מסביב לאדם, או לעשות פה איזה סימון של צבע, כמו שדובר צה"ל מסמן בניינים כאלה לפני תקיפה וכן הלאה, כאילו איזה סימון ככה מסודר. אז עד כאן חבר'ה הבסיס של העבודה עם סאמרי סימון תמונות. בחלק הבא אולי נעשה עוד איזה המשך קטן לכל הקוד הזה, נראה לכם באותה מחברת שאנחנו עובדים, וכפי שאמרתי תהיה בגיטהאב, איך אנחנו יכולים לעשות איזה GUI קטן, כלומר לסמן עם העכבר ריבוע או ללחוץ על תמונה וככה כל המסכה תיווצר, ואז לשמור בעצם את החלק הזה בפני עצמו. ככה שימושי בשביל איזה תוכנת גרפיקה קטנטנה משלכם, מבוססת על המודל הזה. ובחלקים מתקדמים יותר נדבר גם על וידאו וגם על יצירה אוטומטית, שזה גם המודל מאפשר. אז עד כאן חבר'ה בחלק הזה, נראה אתכם בסרטון הבא.